כאות תודה על העזרה הגדולה שהפרויקט הלאומי נתן לי, אני רוצה לתת להם את תעודת הבגרות שלי שקיבלתי בזכותם, ופשוט להגיד להם תודה. שכל אחד יכול, לכל אחד יש פוטנציאל, צריך לתת את ההזדמנות, ואנחנו צריכים לדעת לקחת את ההזדמנות הזאת לעשות בה משהו. בלי הפרויקט לא הייתי, זה בכלל מתמטיקה, אנגלית, וזה לא הייתי מצליחה. עכשיו עשיתי 5 יחידות באנגלית. בזכות הפרויקט הלאומי הצלחתי לעשות 21 יחידות בינתיים, ונשארו עוד כמה בגרויות, והפרויקט הלאומי עדיין ממשיך לעזור לי. שנה שעברה, הממוצע של הבגרות שלי היה 90. וזה כאילו באמת, בזכות הפרויקט הלאומי. באמת? דעתי ממש עזר לתומו. אני יכולה להעיד בזה שבארבע שנות פעילות של הפרויקט, אנחנו רואים כל שנה ושנה עלייה וצמיחה של תלמידים שלנו שמתקבלים לתיכונים עיוניים והטובים בפתח תקווה. ואם הייתם מראיינים באמת הרבה תלמידים, הייתם רואים ברמה אישית תלמידים שעלו מהקבצה ג' לב' ומב' לא', וזה אחד הסיגים שהפרויקט הלאומי הביא את זה בהחלט. לא אמרתי שאני אהיה 4 יחידות. אני הייתי הרי בטוחה שאני רוצה לרדת ל3, והיו לי שיעורים פרטיים, וממש השקיעו בי, ואני עכשיו ב4 עם ציונים ממש טובים, שאני חושבת אפילו להשלים ב5. המרכז, אנחנו פותחים משעה 14:00. בני נוער מגיעים אחרי הבית ספר, יש כאלה שמגיעים ישירות לפה, יש כאלה שבאים יותר מאוחר. למלא להם את הזמן החסר הזה, שרוב הזמן הם משוטטים ברחובות ויש המון ונדליזם בשכונות, או למנוע כמה שפחות את ההידרדרות של הבני נוער. אז כן, גם ככה לעטוף אותם במקום כזה. הפרויקט הלאומי במנהיגות שכונתי התרמה לי המון לחיים שלי ולחיים של המשפחה שלי. הפרויקט הלאומי שתרם לי במנהיגות שכונתית שלמדתי עזר לי להביע את דעתי בוועדות שונות ולהיות מוכנה ולהיות עניינית במקום שאני נמצאת בו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. הפרויקט הלאומי ואומר, תשמע, אני רוצה לתת טיפול נוסף לתלמידים העולים מאתיופיה, ואני חושב שהטיפול הנוסף שהוא בלתי שווה יותר ממה שהילד מקבל בבית הספר, בקבוצות קטנות, בכיתות קטנות, טיפול חברתי, טיפול קוגניטיבי לימודי, יועץ, מגשר, טיפול יחד עם הורים, הכל ביחד נותן לילד להתערב ולהשתלב במסגרת הלימודית. יש לנו תלמידים יוצאי אתיופיה שברור לי שאם לא הייתה המעטפת של הפרויקט הלאומי, הם היו נמצאים בנשירה או גלויה או סמויה. זאת אומרת, היו רשומים לבית הספר, אבל מתחילים את היום במקום עבודה, במקום להגיע לבית הספר. אם בעבר עסקנו בנושא של נשירה ממערכת החינוך, אני אוכל לומר לכם היום, לאחר שקיבלנו את הנתונים של השנה האחרונה של תשס"ט ותשע"ע, ילד יוצא אתיופיה אחד לא נשר ממערכת החינוך בעיר באר שבע, ומערכת החינוך בעיר באר שבע מכילה מגני הילדים עד י"ב אלפי תלמידים, יוצאי אתיופיה, ועל כך גאוותנו. איזה הישג, כשהיום בנתניה אנחנו מדברים על נתוני זכאות של 66%, כשהנתון הארצי מדבר על 60% ונתון יוצאי אתיופיה מדבר על 37%. בנתניה אנחנו מדברים על זכאות לבגרות של 66% מהילדים שלמדו בפרויקט. קודם כל, הפרויקט הלאומי כשמו כן הוא. אם אנחנו מתחילים ושמים בעיקר את נושא החינוך על סדר היום, מהגיל של גן הילדים, ולאחר מכן בית ספר יסודי ובית ספר תיכון, כל ילד יכול להגשים את החלומות ואת המאוויים שלו ולהיות פורץ דרך ומחולל שינוי. אנחנו נהיה שותפים עוד יותר חזקים שלכם. כמה שהם שותפים עד היום, אנחנו רוצים להעצים את השותפות שלנו. הפרויקט הלאומי שינה משמעותית את התפיסה
של ראשי ערים, של מנהלי אגפים, מנהלי בתי הספר, לעבוד בצורה הנכונה ביותר עם קהילת יוצאי אתיופיה. יש לי רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם. שאתה בא אחריי, אתה נחשף להרבה הרבה ידע. עבר למה שהתלמידים מקבלים בפן הלימודי, הם גם מקבלים הרבה דברים שקשורים לפן החברתי, שזה כל מיני סדנאות שהם מקבלים בתוך המרכז למידה. אחר הצהריים מגיעים לפה, מקבלים סדנאות בנושא פרואקטיביות, בנושא מסוגלות אישית, ביטחון עצמי לעמוד מול קהל, וגם יציאות מחוץ למרכז למידה. התרומה של הפרויקט הלאומי בכך שהוא א', ממקד את החשיבה על קבוצת תלמידים של בני העדה האתיופית, וב', יוצר את התנאים ומאפשר לגופים פדגוגיים לנצל את המשאב הזה בצורה היעילה ביותר כדי לקדם את תלמידים בני העדה האתיופית. אני חושבת שההצלחה הכי הכי משמעותית של הפרויקט הלאומי זה שהם הצליחו ליצור גאווה בקרב בני נוער יוצאי אתיופיה בזה שהם יוצאי אתיופיה. מאז שהכנו להפעיל את התוכניות, אחד ההישגים המרכזיים, בעצם הבינו תלמידי יוצאי אתיופיה מ-41% זכאות לבגרות ל-65% זכאות לבגרות. זה הישג מדהים בקנה מידה ארצי. הפרויקט הלאומי בעצם הוא נתן מענה נכון, טוב, וזה צריך להיות לדעתי אחד מהפרויקטים לדוגמה. אלפי הבוגרים של הפרויקט ואלפי התלמידים שמשתתפים בו הם עדות נאמנה לכך שהדרך שבחרנו בה היא הדרך הנכונה, לתת לתלמידים, לצעירים ולכל הקהילה את הכלים הנכונים כדי להשתלב בקהילה הישראלית הרחבה ולמצוא את דרכם כדי להצליח ולחיות בחברה פתוחה, משגשגת ומאושרת. We look forward to working with you as your partners for many years to come to advance the Ethiopian community in Israel. 5 years have developed a lot of reality, and the reality of the ENP is an extraordinary success. החלום הכי גדול שלי, שמה שאני לא הצלחתי להשיג, שיהיה לי לבן שלי, שהוא באוניברסיטה, יהיה לו השכלה, יהיה לו תואר, שיתקדם, שלו עתיד טוב. כשהיה גדול אני רוצה לעבוד בהנדסת תוכנה. אני מחובר לא רק למחשבים, אני מחובר לכל ענייני הטכנולוגיה החדשים, כי אני נולדתי בארץ, אני לא כמוהם. זה בעברית רק, כמובן. אז אני מחובר להכל, וחשבון יעזור לי להתקדם בדרך שאני רוצה, המסלול שאני בוחר בו.